לכל המאזינים, לכל הצופים היקרים דרך הלוויין, ולכל המאזינים דרך ערוצים וכאן מורשת, השם ישמרכם בחייכם. שבוע טוב ומבורך, כל שנים רבות נעימות וטובות. אנחנו שמחים להתראות בדיוק בכניסת השנה החדשה תשע"ח, שתהיה עלינו בעזר השם שנה מבורכת ומוצלחת, וברוך השם לפי מה שאנחנו שומעים כל בתי הכנסת בארץ ישראל כולם היו מלאים מפה לפה, ועוד הגדילו אותו בתי כנסת, ועוד הביאו ספסלים, הביאו כיסאות, ולא הספיק, בלי עין הרע לא הספיק, כי רבים מעמי הארץ מתייהדים, כי באו לשמוע קול שופר, כי באו לשפוך את שיחם לפני בורא העולם. זוהי זכות גדולה לעם ישראל, לכן אנחנו צריכים באמת לשמוח שבדור שלנו, עם כל הקושי הגדול וכל הניסיונות הכבירים שעומדים בפני עם ישראל, כל מיני ניסיונות, ניסיונות של גויים, ניסיונות של בני אדם מתוכנו שעדיין, וניסיונות מסכנים, אנשים יקרים שנמצאים עדיין בחוץ על הארץ, בכל מיני מדינות שהם עדיין מצפים לראות מתי כבר, הם אומרים, כשהקדוש ברוך הוא יגיד, יתקע בשופר גדול, לקבץ כל גלויותינו, קבצנו יחד מהרה מארבע כנפות הארץ, כולם יגיעו, לא יישאר אף אחד, כולם יבואו וישמחו בארצנו הקדושה. אבל אנחנו מצפים, ועדיין, עדיין, עוד לא הגיע הזמן. שאלו חסידיו של האדמור הקדוש רבי אהרון מקרלין, קדוש ציון, ממש קדוש, ורואים ברוך השם שהחסידות שלו ממשיכה. בנו בניין לשלושה ימים, שלושה ואחר עכשיו הם מחריבים אותו, בניין לשלושה ימים על סכומים אסטרונומיים, בשביל שיוכלו להיכנס שם בין 3.5 ל-4.5 אלף, עד כדי כך. עם כיסאות, יושבים, הכל, מזגנים, חשמלים, הכל. בניין שבנו אותו במשך 3-4 ימים. דבר פלא פלאות. והם התפללו שם ראש שנה ושבת תשובה, ועכשיו מפרקים את זה. יו, גמרו. וזה עלה סכומים לא מבוטלים. אפשר לקנות בניין בסכום הזה, באמת. אבל כולם באו להתפלל עם האדמור, ובאמת התפילה שלהם, זו ההתרגשות שהם, הם מוכנים לשלם כל מחיר בשביל לזכות להתרגשות הנוראה של הרים הרים של מתפללים שהגיעו. סייעתא דשמיא, אני זוכר, היו לפני 50 שנה בערך בבניין הזה, איפה שהם נמצאים, היו בסך הכל, איזה 50, 30, 40, 50. בניין קטן, בקושי, לא מכיל בכלל 30-40 אנשים, לפני 50 שנה. היום בלי עין הרע באים, בלי הנשים, 4.5, 4 אלף, רק זה עם ישראל, ברוך השם, קודם כל, קם לתחייה, עם ישראל קם לתחייה. זה שמחת כלל ישראל, שעם ישראל ברוך השם קם לתחייה. צריך לשמוח שיהודי חוץ על הארץ, איפה שנמצאים, בג'רבה, בפרס, תשמחו ברוך השם. יש טיסה, גם אצלנו ברוך השם, גם כן קרוב ל-2,000 עם הנשים, או יותר, גם כן בכיפור, אולי 3.5-4 אלף בן פורת יוסף. אי אפשר לתאר בסליחות בכלל. לא ניתן לאמוד, כי חדל לספור, כי אין מספר. אבל זה מראה על תשוקת עם ישראל לשוב בחזרה למקורותיו הנאמנים. וזה שאלו כדי שנעודד
את כל היהודים שקצת נמצאים במצבים קשים. הם נמצאים באמת במצבים של ייאוש. הם כבר התרחקו, לעודד אותם. שאלו פעם את האדמו"ר הקדוש, רבי אהרון הגדול, רבי אהרון מקרלין, מה העבירה הגדולה ביותר שיכולה להיות שבן אדם חס ושלום הגיע אליה? מה היא העבירה? איזה עבירה? שכל כך היא גדולה ונוראה. העבירה הזאת היא נוראה. מה היא? רוצה לדעת. רצו החסידים. הוריד את הראש שלו על השולחן כמה דקות, הרים את הראש ואמר להם, העבירה הנוראה ביותר שאדם שוכח שהוא בן מלך. אם אדם שוכח שהוא בן מלכים, בן מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא קורא לנו, מלך מלכי המלכים, בנים אתם לשם אלוקיכם, כאב את בן ירצה. הבן יכיר לי הבן, הבן יכיר לי אפרים, ילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכור אזכרנו עוד. אדם צריך לזכור דבר אחד, שהוא בן מלך. אנחנו עם ישראל באיזה מצב שאדם נמצא אפילו בעמקי השאול והציעה שאול הנקה, גם שם הקדוש ברוך הוא נמצא עם בני אדם מצוי. לא נדבר על מה שרבותינו גמרא אומרת על הפסוק, דרשו השם בימצאו, קראוהו ביותו קרוב. מה זה דרשו השם בימצאו? הנביא אומר דרשו, וכי חס ושלום יהיה זמן שהקדוש ברוך הוא לא נמצא, אין קיום לעולם. אם הקדוש ברוך הוא חל למחס, כמו שכתוב שם בפתח אליהו, קצתלק בנהון, השתערון כגופה בלה נשמתה. כלום. כלום. תגיד להם גוף שבלי נשמה יכול לעשות משהו? לא. כך העולם, כשהקדוש ברוך הוא יסלק את עצמו חס ושלום מהעולם, אין כבר יותר. גם אין קיום. כי הקיום של כל העולם כולו זה בורא העולם. אז בורא העולם נמצא גם בבורות הכי עמוקים, במקומות השפלים ביותר. גם שם, עם שק שמיים שם אתה, והציעה שאול הנקה. לא להתייאש, לא להתייאש. לא להתייאש, רבותם. על אויביך אין ייאוש בעולם כלל. זה אויביך. האויב הכי גדול לאדם, שאדם חושב, אמרנו, מה אני אעשה? חס ושלום. וכאשר עבדתי, עבדתי. כך חושב האדם. אבל חלילה וחס. הקדוש ברוך הוא קרוב, רק מה תקרא לי? בפרט שהקדוש ברוך הוא, רבותים, הגמרא אומרת, מה זה בהימצאו? כל הזמן נמצא. אבל יש זמנים שהקדוש ברוך הוא לא רק נמצא, אלא ממציא את עצמו אלינו. הוא ממציא, הוא בא אליך, הוא בא אלינו, לכל אחד ואחד. קחו, קחו עמכם דברים, ושובו אל השם, בסך הכל. זה לא דבר קשה. שום דבר. קצת, לקחת קצת דברי תורה. קחו עמכם דברים, ושובו לשם. קצת דברים. דברי תורה, בתפילה. כך, חפץ חיים, אמר לו, לאחד התלמידים שלו, שהיה צריך ללכת לאיזה מקום רחוק, אמר לו, תגיד להם, שאל את החפץ חיים רבנו, מה אני אגיד להם? תגיד להם שהתשובה, כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשות. כי קרוב אליך, קרוב השם לכל קוראיו. זה הם צריכים לדעת, שהקדוש ברוך הוא קרוב. וברגע שבן אדם ידע שהקדוש ברוך הוא קרוב, הוא איתו, הוא לא מתייאש, גם אם הוא נמצא באיזה מצב שהוא נמצא. אז יש אפשרות לשוב. יש בני אדם לא שווים בתשובה. למה לא שווים בתשובה?
מפני שהם חושבים לא ניתן. יש גמרא מחרידה. אני מספר את זה, חס ושלום, פחד לספר את זה. את הגמרא הזאת במסכת בבא מציעא, דף פה. הגמרא מספרת שרבנו הקדוש הגיע לאיזה עיר אחת, לעירו של רבי אלעזר ברבי שמעון. רבי אלעזר ברבי שמעון היה תקיף, חריף מאוד, חריף. וכשהיה מדבר רבי אלעזר ברבי שמעון עם רבנו הקדוש, מה זאת אומרת? הוא היה מתווכח איתו בצורה חריפה מאוד, כי הוא היה גדול מאוד. רבי אלעזר היה במערה עם אביו, קיבל את כל התורה כולה. הכל, כל אליהו הנביא היה מצוי אצלהם, הכל. אז כשהיה מדבר עם רבנו הקדוש, אז ודאי מדבר כדבר של רעהו. כשהגיע לעירו של רבי אלעזר, שאל אותם, תגידו, יש לו בנים לאותו צדיק, רבי אלעזר ברבי שמעון? יש לו בנים? אומר לו, אמרו לו, בן אין לו, אבל בן, יש לו, נכד. אבל, מה איתו? איפה הוא? חריפים, שרבי שמעון בר יוחאי? וואי, אל תשארו, שם מרחם. רחמנא ליצלן מצוי במקומות של תינופת, של עריות, אי אפשר לתאר. עד כדי כך. מה? תפס את רבי שמעון, דוד שלו, ברבי אסי, בלקוניה. דוד שלו, אח של האימא שלו. זה בסדר? או שלא כאילו? לא, אם קודם הייתי שומע אחרת, או יופי, עכשיו טוב. תפס, אמר לו, תגיד, מה, תביאו לי אותו. הביא אותו. אמר לו, מה זה? מה זה איתך? מה אתה עושה פה? מה אתה רוצה שאני אעשה? מה, אני נהנה מהעולם. אני רוצה ליהנות. ליהנות מהעולם? תבוא כאן, מה תקבל? מה תהיה? אתה תבוא אליי, אני אתן לך בגד של זהב, אני אכתיר אותך, אני אשים לך כתר על הראש, ואשים אותך ואתן לך גולפה, איזה מקל שאתה הופך להיות. מה אתה מדבר? תבוא קצת כמה שבועיים, שלוש, ארבע, תחזור בחזרה, תשמע מה שאני אומר. ואני הופך אותך למשהו גדול, אני אתן לך משרה חשובה מאוד, שאתה הופך להיות מנהיג בישראל. כתוב שלקח את הדוד שלו, רבנו הקדוש, לקח את הדוד שלו, של זה רבי אלעזר, רבי שמעון ברבי אלעזר. בעצם זה, זאת אומרת, לא הבן שלו, זה בן בנו. אמר לו, קח אותו, שב תלמד איתו, ואני רוצה לראות שאתה לקח אותו למקום אחר, לאחת הישיבות, ישב למד איתו. כל פעם אומר, לא, אני רוצה ללכת כבר, מספיק, קשה לי, זה, מה יש? הוא נזכר בעבירות הנוראות של עריות. עד כדי כך, קודש הקודשים, רבי אלעזר, רבי שמעון עשה בקדישה. איך? הנה. כבר היה חס ושלום בתוך התיעוב. אמר לו, מה קרה לך? עוד מעט ישימו אותך כבר. חכם תתקרה, הרבן תתקרה. אתה תלך תתעסק בשטיות כאלה? איך תתעסק? כתוב בגמרא שבאמת הוא הפך להיות כמו אחד התנאים. ונכנס ללמוד עם התנאים, אצל מי? אצל רבנו הקדוש. יום אחד רבנו הקדוש אמר משהו חריף. שאל את רבנו הקדוש, אמר, דומה הקול שלו, דומה לרבי אלעזר, ברבי שמעון. הוא אומר, כן, אמרו לו, כן, רבנו כבודו לא כיוון בדיוק.
זה הנכד. זה נכד שרבי אלעזר. כן? מה הוא? זה שאנחנו הלכנו לשם ולא חלמנו שם באילת, וזה בעציון גבר, קריית שמונה, באיזה מקום? זה הגיע למדרגה כזאת. הוא שואל שאלות כאלה חריפות של תנאים קדושים. כן, מה הוא כבר פקיע שמה, כבר נותן שיעורים רציניים, חריפים, בגאונות. מה אתה? ברוך השם. לוקח נפשות חכם. זכה ועלה ונתעלה, והפך להיות כאחד התנאים. נו, מה אתה רוצה? למה תתייאש? למה תשבר? למה תשכח שבעצם אתה בן מלך? אסור לך להתנהג בן אדם שהוא בן מלכים. הוא לא יכול לדבר את מה שהוא רוצה. הוא לא יכול לעשות מעשים את מה שהוא חפץ. למה? כי הוא בן מלך. הוא חייב להתנהג לפי המלכות שלו. ראיתי פעם סיפור. מביאים שם ש... ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חבר ביצחק דיין חשוב. ליד הנפש. ביצחק זרע. גדולי הדיינים, חשובי, ברוך השם, בארץ, ביצחק. הייתי זכיתי פעם, איזה שנה וחצי, שנתיים כמעט, הייתי נותן אצלו, כל יום חמישי, הייתי נותן אצלו בבית כנסת, נזר אהרון בבית וגן. כל יום חמישי, הייתי הולך לשם, והיו מקליטים את זה, ומעבירים את זה בכל מיני רדיו, כל מיני, משהו חשוב מאוד. זה זכות גדולה. ברבי יצחק, על אף שהוא גאון וזה, היה יושב ושומע ומאזין, ואחר כך עשה כבר איזה דברים, סיפורים, משלים, דברים. רבי יצחק, גאון, חזק ברוך, רבי יצחק, שמח בך הרבה, בלי עין רע. גדל עד כי גדל מאוד, המשיך עוד, גדול ולגדל תורה בישראל. בקיצור, יכול אדם להגיע אותו הדבר, מביאה הגמרא עוד מעשה, רבי טרפון, גם כן, בן ביתו של רבי טרפון, רחמנא ליצלן, איפה היה זרוק באיזה מקום, בא, לקחו אותו ולימדו אותו והפך להיות מטאור, גדול בתורה, גדול ביראה. זאת אומרת רבותיי, אסור לרגע אחד לחשוב שחלילה וחס, אבדה תקווה מהאדם. כל אדם, אין לך אדם שאלו שעה. אבל אם יתעורר, רק יתעורר. אבל אם יתעורר בזמן, הוא יהיה גדול. אם יתעורר בזמן, הוא יגדל, עד כי גדל מאוד. אבל אם לא יתעורר, לך תחכה לו, מסכן. שאר כל הזמן. עשרת ימי תשובה, הם באו להתעוררות, להעיר אותנו אם תעירו, ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. אהבת השם צריכה להיות יוקדת בליבנו בימים האלה. מעניין, יש בסימן תפרש ג' מלכות יום הכיפורים. סימן שלם, אתם יודעים כמה מילים בסך הכל. סימן, סימן שלם. תרק, כמה מילים של מרן, השולחן ערוך. אחרי זה יש הרמה, מה שנוהגים, עשרת ימי תשובה קצת, עוד איזה שתי שורות. אבל התפלאתי, השתוממתי. מה יש שם? מה כתוב שם? כתוב עשרת ימי תשובה, אף על פי שכל השנה הוא נוהג לאכול פת פלטר. פת בעל הבית אסורה, חס ושלום. אפילו באלף לא בטלה. אני לא צריך להסביר לכם כל כך את העניין הזה, מה זה פת פלטר. סתם... סתם שהרב בלי עין הרע ידיו רב לו, אבל יש בסימן קופיות ב' ביורי דעה, יש דין של פת בעל הבית, כלומר מה זה בעל הבית? אתה בא, יש לך עיסה שלך, אבל מי עושה לך? לקחה את העיסה, פאטמה, או ג'ורג'י, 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 ג'ורג'ית, היא לקחה את העיסה,
ושמה בתנור, עפתה את זה. עכשיו, מותר לך לאכול את החס ושלום. זה נקרא פת בעל הבית. אסורה, ואפילו באלף, אם נפלה הפת הזאת לאלף פיתות, כולם אסורות. למה? זה מפני חתנות. זה כדי שחס ושלום לא יתחתן עם הגויים. אז כדי שלא יתחתן עם הגויים, אז לכן בני חתנות. אבל רבותינו רצו לגזור בכלל על פת של גויים, בכלל. אבל ראו שזה חיי נפש. חיי נפש. כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, נקרא חיי נפש. לכן גזרו רק על פת בעל הבית. כלומר, אם בעל הבית גוי עושה פת, אסור לך לאכול את הפת הזו בכלל בשום פנים ואופן. ואפילו התערבה אסורה באלף. זה ודאי. הלכת, התארחת, הוא עשה את הפיתה הזאת, לפניך הוא עשה. שום דבר, אסור. למה? חיישינן, וואי, פיתות כאלה, בחיים שלי לא אכלתי. מי עשה את זה? פאטמה עשתה את זה. מה אתה אומר? אבל יש לי בת, היא הרבה יותר יודעת לאפות מנה, משהו. תבואי, תבואי. הנה, הוא מביא את חמידה. מה חמידה? הנה, הנה, תשמע. איזה יופי, תראה איזה דברים. חס ושלום, ועלו להתחתן, בגלל הפיתות האלה שזה. לכן אסרו חכמים פת בעל הבית, ביורד סימן קופיות בית סעיפתת, שם יש, אבל פת פלטר של גויים, השאירו את זה מותר, מפני שזה חיי נפש. פרט ישראל באומות העולם, אצל הגויים, לא נותנים לנו גם לעשות מאפיות משלנו. כל המאפיות שלהם. מאפיות שמים כמח ושמרים. ושמרים, אין... זאת אומרת, אני מדבר אז. היום זה כבר בעיה נוראה. אני חייב לומר לכם, יש יהודים שהולכים לצרפת. אחד שאלתי אותו, מה אתה אומר? מה אכלת שם בצרפת? אומר, מה אכלתי? אכלתי סרדינים בקסקסים. סרדינים גם פה בארץ אוכלים אותם. ואכלתי לחם. אבל אגיד לך את האמת, כמו הלחם של שם, לא קיים בעולם. עכשיו, אתם יודעים מה עושים שם? בר מינן מורחים אותו בשומן של חזיר, שומן של נבלות וטרפות. מורחים. ושמים את זה בתנור, הוא סופג את הזה. סופג. ואז אתה מקבל משהו טעים. ואתה אוכל. אמרתי לו, תשמע, אחד אמר לי, אכלתי חמאה, אבל חמאה כזאת, בחיים שלי לא טעמתי. אתה יודע מה אכלת? שומן של חזיר בתוך החמאה הזאת. מה פתאום? חס ושלום. חמאה, מה חמאה של גויים? מה יש בזה? חמאה של גויים מותרת. אמרתי לו, היום זה כבר דין אחר. רבותיי, צריך להיזהר מאוד מאוד. גם הלחמים שלהם, גם כל מיני דברים שלהם, החמאות שלהם וכדומה, שם רחם. צריך לשמור. אבל פת שאני יודע בבירור, אין שום דבר, אתה נכנס למאפייה, אין כלום. מה הדין? הדין שמותרת. פת פלטר של מאפייה של גויים, מותרת לישראל. וכך אוכלים כולם מסכנים בחוץ לארץ, מאיפה יעשו? פרטיות במקסיקו, בכל מיני מקומות. לכן, אז התירו חכמים פת פלטר. מה הדין? בעשרת ימי תשובה, סימן שלם, סימן דף רש ג' סעיף אחד, שורה אחת. במרן, מה יש? אף על פי שבן אדם אוכל זה, יזהר לא יוכל, בעשרת ימי תשובה, לא יוכל, יזהר לא לאכול, פת, אפילו פת פלטר, אפילו פת פלטר, כי פת בעל הבית אסורה. דבר נוראי. עכשיו, ואחר כך, טוב, בסדר, בעשרת ימי תשובה, אז היה מגן אברהם שם מביא שאם אדם אין לו מפול לסגלחת, הוא רוצה לאכול מסכן, אין לו בבית, אין לו אפשרות לעשות. היום ברוך השם, כל אחד בבית שלו, יש לנו תנורים, ומי שיודע קצת, יודע לאפות עוגות, אז הוא יודע גם לאפות לחם, זה לא בעיה. אבל בזמנם לא היה תנורים כאלה, אין לנו את התנורים. ובן אדם נמצא במקום שהוא רק אוכל פת פלטר של גויים. עכשיו מה עשה? אומר המגן אברהם, אי אפשר לסור עליו, אפילו בעשרת ימי תשובה, אבל הוא חייב לעשות משהו
לזרוק איזה כיסם בתוך התנור או משהו, כאילו עשה, הוא ידליק, יגיד לו, סלח לי, אתה יכול לתת לי, שאני ידליק את החשמל של הזה, כדי שישתתף איתו בעניין. ומלא, אם עשה היהודי אפילו דבר קל, אפילו זרק כיסם אחד, איזה חתיכת קש שמה, גם כן זה נקרא כבר שותף, אני שותף, זה כבר לא, זה פת עם יהודי, זה לא רק של גויים לבד. אבל השאלה רבותיי נשאלת, אין אני מבין, מה רבנו השולחן ערוך? אתה מביא סימן שלם, בשביל מה זה? ומה יהיה אחרי עשרת ימי תשובה? טוב, נגמר עשרת ימי תשובה, הולך, תביא פיתות, תביא זה, מאיפה? מהמאפיות של הגויים. מה, מה, אז בשביל מה? בשביל מה אתה עושה? מה, אתה צבוע? אתה עכשיו עושה את המראה לקדוש ברוך הוא? נדע. אז ראיתי פירוש נחמד מאוד. ראיתי פירוש. חכמינו רצו לתת טעם לאדם לטעום שאפשרי לקיים את מצוות השם גם, הנה תנסה. הנה עשרת, יש לך 10 ימים, אלה יום כיפור בן כך לא עושים כלום, לא אוכלים גם כן, רק 9 ימים. וזה, הנה, יש לך 9 ימים, אל תאכל רק פת, פת של יהודים. והוא מנסה, הוא משיג מזה, משיג מזה. הוא רואה שאפשר, באמת אפשר. אפשר? אז מצוין. אז אולי אני אמשיך. כשאתה נותן לאדם לראות, לטעום, תעמור, הוא, כי טוב השם, אז הוא ממשיך. הוא אומר, למה אני אפסיק? אם יש לי את האפשרות הזאת להמשיך, אני אמשיך. אז הוא ממשיך. למה? הטעם הטוב שהוא טעם, במשך עשרת הימים הללו של עשרת ימים התשובה, הרים אותו. זה גם עוד טעם. להיות חרד. חרד מיום הדין הנורא, מיום הכיפורים, נכון שזה יום חילה וסליחה וחפרה, אבל רבותיי, בראש השנה יכתבו, בצום יום הכיפורים יחתמו. אוי, השם רחם, החתימה זה ביום הכיפורים. חותמים, יש לו, כתוב שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. יש ספר של צדיקים גמורים, יש ספר של בינוניים, יש ספר של רשעים גמורים, יש ספר של בינוניים. מה זה? צדיקים גמורים נכתבים לאלתר לחיים טובים שלו. רשעים גמורים נכתבים לאלתר למיטה. הבינוניים תלויים בעובדים. אם חזרו ביל עשרת הימים, ביגוף השם את נבל, יש לך 10 ימים, תחזור בך? תעשה יותר מצוות? שהמצוות שלך יתרבו יותר, אז בסדר. אני, אבל אם לא חזר בתשובה, גם בעשרת הימים הללו, אז חס ושלום. אז הוא נכתב, נחתם ביום הכיפורים למיטה. שואל אור החיים הקדוש, מה זה נכתבים? צדיקים גמורים נכתבים למיטה, לחיים. אנחנו רואים הרבה צדיקים, הרבה צדיקים, שנפטרים במשך השנה, נו, איפה נכתבו לחיים? טוב, נכתבו לחיים. ואנחנו רואים רשעים גמורים. יש אחד בגיל 90, אחד רשע מרושע, מסית ומדיח, ממש מסית ומדיח. תמיד היה הולך עם זקן, לא יודע אם היום יש לו גם כן את הזקן. הוא זקן ממרה, זקן ממרה. כן, זקן של ממרה. רשע מרושע, היה לו איזה עיתון מתונף. וואי, שם רחם. הוא עדיין חי. אני הייתי בטוח שהוא מת, פתאום אומרים, מה אתה מדבר? הוא דיבר אתמול בטלוויזיה. דיבר והשמיץ, אנחנו טעינו, אנחנו לא הלכנו נגדם בכוח. נגד מי? נגד החרדים. אם היינו הולכים איתם בכוח, אנחנו הלכנו איתם קצת ברקות. חייבים, אם רוצים שאנחנו נמשיך, שהם ימשיכו להתקיים, כי הם לא מתקיימים. בוודאי, איך תתקיימו? תקיימו עם החתולות הסיימיות והבולדוקים והפינג'רים שלכם. עם מי? ילדים אין לכם. אלא הם ילדים. בקושי ילד אחד או שניים, זה מסכנים. הכל, פני הדור כפני הכלב. סיפר לי מישהו דבר נורא. ממש. איזה עורך דין אחד, סיפר לי, בא לי לשיעורים. אומר לי, הרב, תשמע, אני יושב עם איזה בעידה של 3-4 עורכי דין, אנחנו מדיינים באיזה נושא. פתאום נכנס לאיזה עורך דין מדופלמת. מדופלמת.
ואומרת, אתם לא יודעים מה זה. במשך סך הכל 3 חודשים, מאז שלקחתי את התינוק הזה, הוא כבר שוקל 80 קילו. אתם לא מתארים. ואיזה פנים, איזה פנים. פני הדור כי פני הכלב. ומראה להם באייפון שלה, כן? הנה, תסתכלו, איזה פנים, איזה שמן, איזה בריא הכלב. אמר לה עורך דין, אמר לה, שמעתי איזה רב אחד, לפני 20 שנה, הייתי בדרשה שלו. אמר, עתיד הדור, שיהיה פני הדור כפני הכלב, כלבים יהיה יותר. למה? כי בני אדם יגדלו כלבים. לא יגדלו בנים ילדים. מה פתאום? מה אני אתרח בשבילו? מה, יש לי כוחות? עזוב אותי. יגדלו כלבים, לא ילדים. עד כדי כך. ואחר כך טוענים, תראו מה אתם, מה זה, אתם מתעצמים, מה אתם רוצים את הבתי ספר שלנו? למה לא? לכם אין ילדים, לנו יש ילדים. כל אחד יש לו בלי עין הרע. יש לו 14, 17, 18, 20. יש בלי עין הרע אחד, יש לו 26 ילדים. כמניין הוויה. אחרי מניין הוויה, כנראה חסד ורחמים. 26 ילדים, מה אתם מדברים? הנה, תסתכלו. אבל אתם, איך אתם דחיו? תגידו, איך תמשיכו את הקיום שלכם? ולכן, שמרחם, עכשיו הם ראו דרך מרמינה להכניס כל מיני גויים לתוך בתי ספר, כדי שבני אדם יתנתקו לגמרי מהיהדות. זה, חושבים שזה, זה הפטנט. ואפליה מתקנת, להכניס מורים גויים, שהם ילמדו את הילדים ואת הילדות היהודיות. ואחר כך, הכל, וגם במשרדים, וגם המפקחים, וגם הזה, הכל ברמינן גויים. לא רוצה להגיד, חס ושלום, התקדמות לקראת התאבדות. התאבדות. הכל אתה מוסר להם. אתה נותן להם על מגר של זהב את הכל. תן להם, בבקשה. שום דבר. אבל אין לנו, אין לנו מה לדאוג. אנחנו ברוך השם, ענן בדידן, ואיהו בדידו. דידן נצח. אנחנו בסוף בעזר השם. רק מה? צריך הרבה ישועה במצב שלנו היום. יש הרבה שצריכים כל אחד ואחד להתאמץ על חינוך הילדים. זה מה יענה ביום הכיפורים. אדם, רבותיי, מה יענה ביום הכיפורים? אדם, מה תענה? אני רוצה לספר לכם דבר. ראיתי איזה סיפור שקנה אותי הרבה מאוד. מה זה חכמי ישראל? היה גאון עולם אחד. קראו אותו ראש ישיבת פונוביץ', תלמיד של חפץ חיים, שהוא בא לארץ לפני המקרה של הנאצים הארורים, והקים ישיבה. ואחר כך אמר, אני רוצה, תעשו יסודות של הישיבה, שירקדו פה 1,000 בחורים. כולם צחקו, כל הרבנים שבאו לה, מה זה יסודות? מה הרב? היום אחרי השואה, איפה בקושי 6 בחורים אתה יכול להשיג? 7, 8, 10 בחורים. איפה אתה רוצה ישיבה של 1,000 בחורים? אמר להם, אם אדם לא חולם, הוא גם לא יבצע אף פעם. צריך גם לחלום, אחר כך, אבל לא להמשיך לישון, והחלום, והחלום שנית. לא, לקום ולבצע. חלמת, מנכון. אמרו לו, זה רבנו, זה חלום. אמר, זה חלום, אבל חלמת תבח הזית, חלמת תבח הזית, ואני אבצע אותו. וביצע אותו, והגיע ל1,000 תלמידים ביותר, והקים באשדוד, והקים בעוד מקומות, ישיבות ומוסדות והכל. כל זה, רבותיי, המסירות נפש שבן אדם מקבל על עצמו. הצדיק הזה, הוא הגיע פעם לארצות הברית. אז הפגישו אותו עם מיליונר גדול. המיליונר הגדול הזה, הוא היה בדיוק בזמן של ראש השנה. המיליונר הגדול הזה ביקש ממנו שהוא רוצה שיבוא לאצלו להיות אורח שלו בראש השנה. אוי, בראש השנה אני אהיה אצלו. שמרחם, מי יודע איך, מה כל הזה? הוא יודע, מסכן, הוא רחוק מהזה. היה רחוק. מה, איך אני יכול ללכת להיות בבית כזה? כן.
איך אני יכול? זה דבר פלא. אז הוא אמר לו, תשמע, אני קיבלתי על עצמי קבלה, ראש שנה אני אוכל ביחידות לבד, סגור, אני לא עם תמחל לי, אני לא רוצה לבוא כאילו לסגור את עצמי, אני אבוא אליך יום אחר, זה כך, אבל תן לי, אני, זה לא נכון, מה פירוש נכון, אז הוא שיקר? לא, קיבלתי על עצמי, קיבל על עצמו שהוא לא אוכל, אחד התלמידים שלו, 7 שנים התחקה עליו, שכל ראש שנה, הוא לא אוכל עם המשפחה, עם אף אחד, בחדר לבד, מביאים לו את האוכל, סוגר, או שבו. אז הוא שאל אותו, רבנו, מה זה צריך להיות? אומר, קיבלתי, כשהוא אמר לי, אני לא רוצה להיות שקרן, אמרתי שקיבלתי, קיבלתי, אני לא מפר טעם. זהו, קיבלתי על עצמו. והוא לא אכל בראש שנה עם המשפחה ולא עם בני אדם. כל זה, רבותיי, המציאות הזאת של קבלה אמיתית, וזה בעצם העניין הזה של 10 ימי תשובה, זה קבלה אמיתית. תשמעו. קבלה אמיתית. אם אנחנו מקבלים איזו קבלה, בפרט לראות ילדים שהם מובלים חס ושלום לשמד בבתי ספר חילוניים גמורים, שמלמדים אותם קוראן, מלמדים אותם כל מיני רחמנא ליצלן, כל מיני דברים שנגד התורה, נגד היהדות. מה לעשות? לקבל עלינו קבלה, להציל אותם. להציל אותם, להכניס אותם לחינוך של תורה, של יראת שמיים, ואור החיים הקדוש אומר, אפילו אם אתה רואה שור טועה, שה טועה של חברך, השב תשיבנו לאחיך. על אחת כמה וכמה. והלבבות פתוחות. כל אחד ואחד יכול לראות בני האדם שמרוחקים ביותר. כשאתה מקרב אותם, מדבר על ליבם, הם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים שלמה, והופכים להיות אפילו תלמידי חכמים, ואולי אפילו ראשי ישיבות גדולים בתורה. לכן, אחים יקרים, כל אחד ואחד ישתדל בכל עוז ותעצומות לראות איך לקרב את אותם אחים טועים, להביא אותם לחינוך של תורה. חינוך יש ברוך השם, תלמודי תורה, יש בתי ספר לבנות, יש סמינרים, יש הכל. הכל יש. יש תיכונים. הכל בצורה מסודרת של יראת שמיים טהורה. שבכלל אין שם שום שמץ מיניהו של מה שהם רוצים. ואז אנחנו נחזיר בחזרה את העטרה ליושנה. וזה כל אחד באחד. כתוב שבראש שנה ראש שנה יכתבו, ולכן בראש שנה תוקעים בשופר. מה זה תקיעה בשופר? להמליך את השם. תקעו לפניי בשופר, אמר הקדוש ברוך הוא, המליכוני עליכם, ואני עושה לכם, כמו שהשופר הזה, מה זה השופר? אתה מכניס מפה, יוצא משם אוויר, בסך הכל. אתה לא מכניס משהו שנשאר בשופר, אתה מכניס אוויר, יוצא. ככה אני אעשה גם כן. אתם תכניסו מפה, באים, מספרים לי, מקטרגים, עשיתם ככה. אני אכניס מאוזן אחת, אני יוצא מאוזן השנייה כביכול, כמובן, אלא, זה לא דברים גשמיים כלל בעיקר, ואני מוחל לכם. לכן, יום הכיפורים, שכל הימים הללו, שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, זה מתנה. מתנה יקרה מאוד, אבל צריך לנצל אותה. זה הזמן של היריד הגדול. אם אדם הוא לא ילך לקנות ביריד, ילך לחפש אחר כך הכל הלך, או למכור צחורתו, הוא לא ימצא. לחטוף מהיריד היום. זה הימים הללו. לחטוף, זה היריד הגדול. כל אחד יחטוף צחורות. לא יגיד, אחר כך, אחר כך, אחר כך כבר. אפילו יביא כל אלה נוויות, כתוב שם, אלה נוויות, זה נוויות בנו של ישמעאל, שהוא היה לו צון עד האלים הכי חשובים. אבל הקדוש ברוך הוא לא מסתכל עליהם. לא, שום דבר. רק אם אנחנו בימים הללו מתקרבים, מקבלים עלינו עול מלכות שמיים שלמה, הקדוש ברוך הוא מקבל אותנו באהבה, באחווה. זה
אחד הדברים שאנחנו צריכים לראות בעצמנו, כל אחד ואחד, לראות, להציל מה שניתן להציל בימינו, להכניס לבתי ספר את אותם ילדים לתלמודי תורה, לבתי ספר של בית יעקב, בתי ספר של, של בני יוסף, כל הבתי ספר, למלות אותם. אני מתנצל, אני מתנצל שאני חייב ללכת, כי אני צריך לדבר בישיבה. כבוד הרב, אמן, אמן. מוריי ורבותיי, פשוט כבוד מרן הראשון לציון, שמזכיר לנו את מורינו ורבנו. אנחנו כל השיעור היום בשבת תשובה דיברנו על ההלכות של מרן, על הדרך, דיברנו חריף מאוד, צורה חריפה מאוד. אין שני דרכים, רבותיי. הלנו אותם לצרינו. צריך לדעת, יש דרך שסלל אותה מורינו ורבנו, גאון עוזנו ותפארתנו, זכר צדיק וקדוש לברכה. הדרך הזו הייתה כמעט עבודה. ממש נשכחה כבר. כל הסידורים, תמחלו לי ברשות כבוד הרב, אני תכף נותן לרב את הרשות הדיבור. אבל אני חייב. ישבתי אצל מרן, לשמוע את השיעור כל לילה בשאול צדקה. והייתי כותב את הדברים, הכל כתוב. ומרן אומר, מה זה? כל הסידורים, כל הסידורים, החודש, תפילת ישרים, הכל נגד מרן הבית יוסף. המלך המשפט לא חוזר, אינו חוזר. אם אמר מלך אוהב צדקה המשפט, אינו חוזר. ועוד כהנה וכהנה רבות מעין שבע, אם אדם טעה, יחזור. ועוד כמה דברים אני רוצה לומר לכם. מרן אמר, אי מי יתן והיה שמישהו יקום, מי יקום לעין מרעים, מי יתייצב לעין פועלי אבן, יקום ויעשה סידור שיהיה מתוקם על פי פסקי מרן השולחן ערוך. אחר כך הוא צעק, אני הייתי יושב בסוף, הרב אלבז, אולי תעשה לנו זה סידור. ככה אמר לי הרב. אמרתי לו, רבנו, אחרי זה, אני הייתי מלווה את מרן לבית. אומר לי, כן, מה יש? אמרתי, רבנו, זה סכום עתק לי, לעשות שידור אז. אבל ברוך השם, הנה, תילות להשם יתברך, ברק הרעת אבוך, כבוד מרן, ראשון לציון, הגאון רבי יצחק, שיחיה לאורך ימים טובים, עשה חזון עובדיה, בלי עין הרע, שיופץ ברבים. ואחר כך גם אנחנו, אמרתי, כי יצא מפה קדוש, אני חייב לעשות גם סידור של, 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 של על פי פסקי מרן. הכל על פסקי מרן. הכל בהגהות של מורינו ורבנו, בכל מכל כל. אני לא זז. אני, יש לי דרך מלפני יותר מ-50 שנה, 54 שנים שהכרתי את מורינו ורבנו, מתי? בשבת תשובה. באתי פה כשהייתי ילד בגיל 15 שנים, הייתי בדרשה בפורת יוסף, זהו, אמרתי, זה הרב שלי. הוא עמד צעיר לימים, זקן, ככה מקוצץ, מורינו ורבנו, צעיר, ושוטף, מדבר, פעת, גמרה, זה בסמך ת', זה בדף ב', זה בסימן קופלמת, זה בסימן פעת. ואני בלי שום דף, אני יודע כל הראשי ישיבות, כל המשכחים, יש להם עוד דפים, זה שוטף הכל. אמרתי, בלי בי, זהו. כאן, פה יושב כבידיה. אבל אני צריך לחזור לחיפה, ילד קטן, ללמוד, לגמור את הישיבה, ואחר כך, ברוך השם, גמרתי את הישיבה, ובאתי לנוברדוק, ואחר כך, ברוך השם, התחתנתי, והלכתי למורינו ורבינו, ללמוד כל ערב. אגיד את האמת, מחילה, כבוד הרב, צחקו כל האברכים, אבל צוחק אחרון, בסוף כולם היו צריכים, בלי עין הרע, אולם היו צריכים אותי. כל אותם אברכים שצחקו, זה... מה בא לך? מה? על המקום. הייתי אומר להם, ברוך השם, בסיעת הדשמיה.
למה? כי אני יודע. זה רבי עקיבא איקר, זה נודע ביהודה, זה כל השאלות ששואל ומשיב, זה כל התורה כולה. אתם לא יודעים מה זה. רבותיי, זה הזכות שלנו, שמורינו ורבינו ברוך השאיר את הדרך אשר נלך בה. לא נזוז ממנה. אם נזוז, נטשטש את קבלת העול של השולחן ערוך. כך אני אומר. מה שמורינו ורבינו פירש, אנחנו מקבלים בעיניים עצומות. ללמוד את הדברים בחריפות, בעמקות. אין זה אומר שאנחנו חס ושלום נעשה רק חיצון. אני לא רוצה פה לדבר באיזה חוברות מסוימות. כבוד הרב, לא רוצה להחזב את הרב שישמע את המילים. באיזה חוברות שיצאו בזמן האחרון, כתבו, פג עידן הקיצורים, וזה כן וכן כתב, פג העידן הזה. אנחנו עכשיו לומדים לימוד של בני תורה דנגח. ככה. והם רוצים להפיץ את זה ברבים, את הדברים האלה, בשביל לטשטש את תורתו של מורינו ורבינו. זה אני אומר לכם. ולכן היום דיברתי, זה התשובה. שדיברתי היום, זה שבת תשובה. דיברתי על הדבר הזה, דרך של מרן, להיזהר מאוד, חס ושלום. כמובן, אני לא חס ושלום, לא יוצא חוצץ בפטיש וחלפות יהלומון. אני הולך בצורה נעימה, מדבר איתם. וזה השם יעזרנו. וכבר כבוד הרב מרן הראשון לציון, כאן אני בטוח שהוא מנחה את הדרך אשר נלך בה, את המעשה אשר נעשה. אנחנו מברכים את כבוד הרב, ימים על ימי מלך תוסיף, שנותיו כמו דור ודור. אני ממש כבוד הרב מתנצל, והרב ימחל לי, הוא נתן לי רשות שאני חייב ללכת לישיבה, תמחלו לי רבותיי, ימחל לי כבוד הרב. שנה טובה, תמר חתימה טובה.